כללי בטיחות לשיעור מרחוק המשלב תנועה. לפני שמתחילים לזוז, בואו נעבור על דגשים שחשוב להכיר כדי לשמור על אימון יעיל ובטוח מהבית. לבוש והופעה. הקפידו על בגדי ספורט נוחים שמאפשרים תנועה חופשית. חובה לנעול נעלי ספורט סגורות כדי להגן על כפות הרגליים ולמנוע החלקה. לבעלי שיער ארוך יש לאסוף את השיער היטב. הכנת המרחב. פנו את האזור שבו אתם מתאמנים מכל חפץ או רהיט שעלולים להפריע. ודאו שיש לכם מרחב פנוי מכל צד, בועה נקייה מחפצים שתאפשר לכם מקום תנועה בטוח. איכות התנועה. המטרה היא לא למהר, אלא לעבוד נכון. הקפידו על ביצוע מדויק של כל תרגיל. עבודה איטית ומבוקרת עדיפה על תנועה מהירה ופזיזה. הקשבה לגוף. הגוף שלנו יודע מתי הוא זקוק להפסקה. אם אתם מרגישים צורך, ייצרו לרגע. מותר ואף מומלץ לנוח ולשתות מים כדי להחזיר לעצמכם אנרגיה. בדקו את עצמכם. האם הסביבה בטוחה? האם אתם לבושים נכון? אם הכל מוכן, אנחנו יכולים לצאת לדרך. אז מה עדיף? שיהיה לנו אימון מהנה ובטוח.